הנה עכשיו. עכשיו בקבוק נכנס במצב סגור, סוגרים את הפקק, אוקיי? לוקחים אותו, הכל בסדר. עכשיו, אם אנחנו פותחים את הבקבוק, סוגרים את המכסה, אוקיי, ככה זה בסדר. עכשיו, אם אנחנו שופכים אותו, אוקיי, עכשיו אנחנו פותחים אותו, הוא כאילו אמור לסגור את ה... בקבוק ו... בואו נראה אם זה נשפח. תוציא את זה. כן, זה נשפח. מלא בירה נשפח בפנים. זה אומר שאי אפשר להפוך את הבקבוק. זה לא סוגר אותו הרמטי. אין פה חלק שמונע נזילה במצב הבקבוק ההפוך. זה כאילו טבעת סיליקון כזה, אבל זה לא חוסם נזילה.